היי טלי, ספרי לנו קצת על עצמך, על המשפחה. אני טלי מולנר, בת 51, נשואה לליאור, אימא ל3 ילדים מקסימים, עומר בן 25, מאיה בת 20, על הרצף האוטיסטי וגיא בן 14. אני בעלת תואר ראשון במדעי החברה והרוח, עם התמחות במינהל ומדיניות ציבורית. הייתי 10 שנים בקבע, השתחררתי בדרגת סרן, ומועמדת לראשות עיריית נתניה. למה בעצם החלטת לרוץ לראשות העיר? החיידק הזה של לתת מעצמך ולהתנדב ולעשות למען האחר, זה עוד מהשירות הצבאי שביקשתי לצאת לקורס קצינות, ומאז אני רק עושה ועושה למען הקהילה ולמען האחר. יש לי את היכולת גם לראות את החזון, וגם את היכולת לבצע אותו. כבר 20 שנה משקיעה מעצמי למען העיר, למען התושבים. פעילה מאוד, גם במועצה וגם מחוץ למועצה. אכפת לי. עשיתי את זה ב5 שנים האחרונות כחברת מועצה, כסגנית ראש העיר, ואני רוצה להמשיך לעשות את זה, אבל הפעם כראש העיר. אני הייתי חייבת לרוץ לראשות העיר. מה עבורך הוא הקסם של העיר נתניה? אני זוכרת את נתניה של פעם כעיר תוססת, עיר שוקקת חיים, עיר שכיף לחיות בה, עיר שמלאה בתיירים, המסעדות פתוחות לרווחה, אנשים שמחים לאורך כל השבוע וגם בסוף השבוע. נתניה הייתה פעם היהלום שבכתר. לצערי, באמת לצערי, נתניה זה כבר לא מה שהיה פעם. אז איך מחזירים את נתניה למה שהייתה? אני וכל חבריי לסיעת פעימה חדשה מתגעגעים לנתניה של פעם. אנחנו נפתח עוד ועוד מקומות תרבות באמצע השבוע ובסופי שבוע. אנחנו נשקיע הרבה יותר בחינוך. אנחנו נהפוך את נתניה לעיר בטוחה, עיר שבטוח לחיות בה. אנחנו נשקיע בכל הנושאים ואנחנו נדאג שנתניה תהיה עיר שווה ושוויונית. אפשר מילה אחת לתושבים? ברור. אני מזמינה את כל תושבי נתניה להיכנס לאתר של פעימה חדשה. המצע שלנו המפורט נמצא שם ומחכה רק לכם. תיכנסו לתוך האתר, תעברו על רשימת הנושאים. אני מבטיחה לכם שתגלו שם שיש לנו את הכוח ואת היכולת להפוך את נתניה לעיר שווה ושוויונית, עיר ששווה לחיות בה.